אז היום אנחנו הולכים להכין פריט קצת אחר, מעניין יותר, קצת יותר אומנותי. אנחנו הולכים להכין מין מסגרת או תמונה מסוקולנטים. הכלים או האביזרים שאנחנו צריכים זה מסגרת יפה, עם ארגז. אנחנו נשתמש בקלקר, שסתם לקחתי מהמחשב של הבן שלי, נייר A4 ורשת לולים פשוטה. ובבסיס אנחנו נשתמש בניילון. אז אני לוקח את הקופסה שלנו, אנחנו מתחילים מהבסיס, ומרפד אותה בניילון, כדי לאטום את זה שלא יהיה לנו בריחה של מים. בצורה כזאת. אני משתמש בקלקר, מכיוון שהקופסה שמצאתי הייתה עמוקה מדי, ואין צורך לסוקולנטים בעומק כזה. אם יש לכם קופסה פחות עמוקה, אין צורך בקלקר. על הקלקר אני בעצם ממלא אדמה, שהיא בעצם תהיה המצע של הסוקולנטים. שימו לב, לא צריך יותר מסנטימטר או שניים. אני ממלא, ודווקא פה אני כן מהדק, כי אני לא רוצה שאחר כך יישאר חלל בין המסגרת לצמחים. על זה אני מניח את הדפים. המטרה של הדפים, שבינתיים כשאני עובד עם זה, האדמה לא תשפך החוצה. תכף אנחנו גם נרטיב אותם בסוף, אז זה ישמש לנו הרבה יותר נוח לנעוץ בהם את הסוקולנטים. על זה אני מניח את רשת הלולים. רשת לולים שאפשר לקנות בכל חנות לחומרי בניין. ובסוף, מעל הכל, אני מניח את המסגרת. זהו בצורה כזאת, ואני מקבע את המסגרת עם ברגים או עם מסמרים. זהו בצורה כזאת. אחרי שקיבענו, אני רוצה להסיר את שאריות הניילון בעזרת סכין חיתוך. אז אחרי שקיבענו, הסרנו את שאריות הניילון מסביב. אני בחרתי לצבוע את המסגרת כדי לתת לה גוון קצת מיוחד. אני משתמש בצבע על בסיס מים, שהוא צבע שטוב לעץ, ובשכבה אחת אני ממש יוצר כיסוי מלא. זו גם ההזדמנות שלי לכסות את כל הפגמים שיצרתי במסגרת, וגם העלים של הסוקולנטים, תכף אתם תראו איך, הם גם יכסו את הפגמים, אם נוצרו כאלה. אז עכשיו חיכינו שהצבע יתייבש כדי שנוכל להמשיך לעבוד. אני מרסס את הדף נייר כדי שיהיה לי נוח לנעוץ בו את הסוקולנטים. אז זהו, זה שלב השתילה האומנותית. אני משתמש באמירים של הסוקולנטים, בעצם בחלק העליון היפה, ואני קוטם אותם להשאיר לי מעט גבעול לנעיצה. זה קצת כואב לחתוך את זה ככה. קצת שאנחנו עושים זה משהו יפה אחר. אני מסיר את העלים כדי לייצר לי גבעול. הנה, ככה זה מוכן. אני נועץ, מסייע לי בחור, ובעצם נועץ את הצמח פנימה. באותה צורה אני ממשיך עוד לקשט את זה. זאת התוצאה הסופית. מהשלב הזה, קצת השקעה והרבה הנאה.